חוויה, חוויית החשיפה, התחדדות החושים, הניתוח, ההבנות, ההתמודדות, ההצלחות הקטנות, השאלות והתשובות. את מטפלת הרבה מאוד בגוף. נכון. למה? זה הכי קרוב אליי. זה... הגוף זה הכי קרוב אליי, ואני מטפלת לא רק בגוף, אני מטפלת באדם. באדם, בכל השכבות, בכל התחומים, זכר ונקבה, ובעיקר בקבוצות שנוצר ביניהם דיאלוג, כמו השחורים האלה שרצית לצלם. תמיד אני לא עושה עבודה אחת שעומדת לבד, או אדם אחד שעומד לבד. אני מחפשת את הקשר בין הדמויות שאני עושה. אני רוצה שיהיה קשר. הפנים האלה שהם חלק מהיומן, אני מחפשת להביע דבר שכתבתי פעם, להביע איזה מין קשר מוזר שקרה במצב מאוד ספציפי בסטודיו, על התרחשות שהייתה פה במקום. התחלתי לעשות את הפנים האלה כאילו, והרגשתי אחר כך שכל אחד הוא פרק מהיומן, ואז כל פרק צריך להביע את עצמו. איזה לשבת פה, במקום הזה, במרכז תעשייתי גדול כזה, את יושבת ככה עם האומנות פה, עם הפסלים, באמצע כל הפרדייז התעשייתי הזה. זה פרדייז תעשייתי שיש לי כאן המון עזרה מצד אחד. מצד שני, אני עובדת, מסתגרת, עובדת לבד, בלי רדיו, בלי מוזיקה, וכל הזמן חופרת, וזה התוצאה. אני חושבת שבאמנות בן אדם צריך לעשות במה שהוא מאמין בו ולא לעסוק בטנדנציות, הוא צריך לעשות מה שנובע ממנו. ואני כאדריכלית, שאדריכלית פעילה הייתי, וגם שם סגרתי חללים בעצם. סגרתי עם קירות בטון ועברתי לתחום הזה, ואני עושה את אותו דבר עם חומר, וזה מאוד חשוב לי להגיד את זה, כי זה המהות של העבודה שלי, זה הפנים, זה התוכן. אני עשיתי את זה ב-91, עשיתי קבוצה מאוד גדולה של האנשים האלה. זה היה בזמן העלייה הרוסית המסיבית, שאף אחד לא ידע מה הולך שם בפנים, וזה היה הביטוי של הדבר הזה. עשיתי הרבה מאוד כדורים כאלה, שבגלל שזה הוצג בזמן מלחמת המפרץ, חשבו שזה חדרים אטומים, וחשבו שזה רחם וכל מיני דברים. אני עשיתי את זה כעלייה מסיבית שלא יודעים את טיבה.
אני בעצם למדתי ארכיטקטורה. בניתי בניינים ועבדתי 18 שנה במקצוע. ותוך כדי עבודה בארכיטקטורה התחלתי קצת לעבוד בחומר. היצירה זה דבר שהוא 99% מהחיים שלי. אני מעורבת בזה טוטלית, ואני חושבת שאני צריכה לעשות את זה עד הסוף. ואני מקווה להישאר בנושאים שלי, בהשקפות שלי, בהקשר לנושא הזה, ולעבוד כמה שאני אוכל. זה אחרת... אם נמנע ממני מסיבה כלשהי לעבוד, זה חמור מאוד. זאת דעתי.